כל הצוות בבקשה תקפידו לשתות מים, חם לעלה גם בצל, בבקשה לשתות מים, כל הצוות, קחו בקבוק. אם אתה תצא בזמן שהוא מתנדנד, ואם אין לכם, תגידו לי. הלאה תום. יפה תום, יפה. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל נמצא איתי זיו ריבלין. בן כמה זיו? מהיכן? כמה זמן מתאמן? 3.5 שנים זה יפה, זה המון. אתה מתאמן בראשון? הלאה תום. מי זה האקדמיה לנינג'ה? רגליים תום. אני מכיר את הבחור הזה. גיל, יש פה חניך אחי, אנחנו מחכים. איש צוות ראוי למדע. אני גם מתחיל נינג'ה, הקרוספיט לא עושה לי כבר. יש. גו. אתה שם תום. מלחמה תום, מלחמה. יפה. זה הדבר הכי טוב שאפשר לשמוע פה. תום פלג על הפרקיר. תום שניאורסון, איתי מזרחי, אביתר טוקר, להיות מוכנים. הלאה תום. מלחמה אחי, מלחמה. שניאורסון תום אחר כך, ומזרחי איתי אחר כך, ואביתר טוקר הוא בעצם החמישי. הרביעי. אתה סוגר את זה טוב. תום, תתקוף את זה. תום תעשה הרבה תנועה עם הרגליים, ברכיים למעלה, ברכיים גבוה. בום! ברכיים גבוה. בום! כל הזמן עבודה עם הברכיים. מעולה. איזה פספוס.